משנה א', רבי יהודה אומר שישה דברים מכולי בית שמאי ומחומרי בית הלל. דם נבלות. בית שמאי מטהרין ובית הלל מטמאין. ביצת הנבלה. אם יש כיוצא בה נמכרת בשוק מותרת, ואם לאו אסורה, כדברי בית שמאי ובית הלל אוסרין. ומודים בביצה טרפה שהיא אסורה מפני שגדלה באיסור. דם נוכרית ודם טהורה של מצורעת, בית שמאי מטהרין ובית הלל אומרים כרוקה וכמימי רגליה, אוכלין פירות שביעית בטובה ושלא בטובה כדברי בית שמאי, ובית הלל אומרים אין אוכלים אלא בטובה. החמת, בית שמאי אומרים צרורה עומדת, ובית הלל אומרים אף על פי שאינה צרורה. ביאור משנה א', רבי יהודה אומר שישה דברים יש עוד להוסיף על אלו שנשנו בפרק רביעי, שהם מכולי בית שמאי ומחומרי בית הלל, ואלו הם א', דם נבלות בית שמאי מטהרים, שאין דם הבא מן הנבלה מטמא, ובית הלל מטמאין, ובגמרא במנחות מובא אמר רבי יוסי ברבי יהודה אף כשתימאו בית הלל לא תימאו אלא ברביעית, הועיל ויכול לקרוש ולעמוד על כזית, כלומר וכיוון שהוא קרוש הרי זה דומה לבשר וגזרו עליו משום כזית נבלה. בית זה ביצת הנבלה, כגון ששחט אדם תרנגולת ונתנבלה בידו שפסל אותה בשחיטתו ומצא בה ביצה, אם יש כיוצא בה נמכרת בשוק שקליפתה קשה כביצה נמכרת בשוק מותרת באכילה, ואם לאו שאין קליפתה קשה לגמרי אסורה כגוף הנבלה שמכלל מאה היא, כדברי בית שמאי שמקלים הם בביצה שקליפתה קשה. בית הלל אוסרין את הביצה אפילו כיוצא בה נמכרת בשוק אפילו בקליפה קשה, ומודים בית שמאי בביצת טרפה, ביצת עוף טהור שנטרף, כגון ביצה שמצאו בתרנגולת לאחר ששחטוה ומצאוה טרפה, שהיא אסורה באכילה אפילו כשהיא גמורה וכמוה נמכרת בשוק, מפני שגדלה באיסור, שכשנטרפה התרנגולת גם הביצה במאה נאסרה וכל גידוליה היו באיסור. בגמרא מבואר מפני שנגמרה באיסור ולא כמשמעות המשנה מפני שגדלה באיסור, שהרי טרפה אינה יולדת. ג. דם נוכרית, דם נידה או דם זיווה של נוכריה שזה גויה, ודם טהורה של מצורעת, דם שמצורעת רואה לאחר לידתה בימי טהורתה שהם 33 ימים לאחר שבעת ימי טומאה לזכר, או 66 ימים לאחר שבועיים ימי טומאה לנקבה. בית שמאי מטהרין, שכמין התורה אין גויים מטמאים לא בנידה ולא בזיבה, לפי שכתוב בפרשת זב ונידה, דבר אל בני ישראל ודרשו חכמים, בני ישראל מטמאים בנידה ובזיבה, ואין הנוכרים מטמאים בנידה ובזיבה, אבל חכמים גזרו עליהם שיהיו כזבים לכל דבריהם, וסוברים בית שמאי שלא גזרו חכמים על דם הנוכרית כלל, אלא על רוקה ומי רגליה שהם מצויים תמיד, ולא גזרו על הדם, כדי שידעו שתומעתה אינה אלא מדברי חכמים, ולא יבואו לסוף עליה תרומה וקדשים. ובית הלל אומרים כרוקה וכמימי רגליה, בית הלל סוברים שאף על דם הנוכרית גזרו חכמים, אלא שלא החמירו בה כמו בדם הישראלית, שדם הישראלית מטמא בין מלח בין ביבש, ודם הנוכרית מטמא לח ואינו מטמא יבש. כרוקה וכמי רגליה, והרי זה משמש כבר עיקר, שהטומאה אינה אלא מדברי חכמים, וכן דם טהורה של מצורעת בית שמאי מטהרין, שסוברים הם שדין מצורעת כדין כל יולדת, שדמה בימי טהורתה
טהורו, ובית הלל סוברים שטמאו כרוקה וכמי רגליה, הועיל והיא מצורעת. אוכלין פירות שביעית בטובה ושלא בטובה, כדיבר בית שמאי, פירות שנת השמיטה, הפקרם לכל אדם. וסוברים בית שמאי שמותר להכיר טובה לבעל השדה ולהודות לו בעד הפירות של שביעית שאוכלים משדהו, וגם כן וכן גם מותר בשביעית להיכנס לכל שדה ולאכול מפירותיה ולא להחזיק טובה לבעל השדה. ובית הלל אומרים אוכלים אלא בטובה, בהחזקה טובה לבעל הפירות שגוזרים בשביעית משום שער השנים, שלא יהיה אדם רגיל להיכנס בשדה חברו או בגינתו או בפרדסו שלא מדעתו, אבל מן התורה מותר גם שלא בטובה שכתוב והשביעית תשמטנה. ותניה במחילתא, מגיד שהוא פורט בפרצות, אלא שגדרו חכמים מפני תיקון העולם. ויש גורסים בדברי בית הלל, אין אוכלים בטובה. כלומר שאסור להחזיק טובה לבעלים לפי שהתורה הפקירה את הפירות בשביעית. החמת נוד של אור שהיו מחזיקים בו מים או נוזלים אחרים, בית שמאי אומרים צרורה עומדת. אם נקבה החמת, אינה מקבלת טומאה עד שתהה צרורה ועומדת. כלומר, שאם הנקב קשור היטב ונקמת האור סביב הקשר עד שמקום הנקב יסתם כולו, ואפילו יתיר הקשר יישאר הנקב סתום ומקובץ, אז מקבלת החמת טומאה שהרי אי אפשר להשתמש בה כבתחילה. ובית הלל אומרים אף על פי שאינה צהורה, אם הנקב קשור וסתום אף שלא נקמת האור על ידי הקשר כל כך, מועיל ואפשר להחזיק בחמת נוזלים כמקודם, הרי היא מקבלת טומאה. משנה בית, רבי יוסי אומר, שישה דברים מכולי בית שמאי ומחומרי בית הלל. העוף עולה עם הגבינה על השולחן ואינו נאכל, כדברי בית שמאי. ובית הלל אומרים, אינו עולה ואינו נאכל. תורמין זיתים על שמן וענבים על יין, כדברי בית שמאי. ובית הלל אומרים, אין תורמין. הזורע ארבע אמות שבכרם, בית שמאי אומרים, קידש שורה אחת, ובית הלל אומרים קידש שתי שורות. המעיסה בית שמאי פותרין ובית הלל מחייבין, מטבילין בחרדלית, בחרדלית כדברי בית שמאי, ובית הלל אומרים אין מטבילין. גר שנתגייר ערבי פסחים, בית שמאי אומרים טובל ואוכל את פסחו לערב, ובית הלל אומרים פורש מן העולה כפורש מן הקבר. ביאור משנה ב'. רבי יוסי אומר שישה דברים יש להוסיף על אלו שנשנו בפרק ד' שמכולי בית שמאי ומחומרי בית הלל, ואלו הם: א', העוף עולה עם הגבינה על השולחן ואינו נאכל, כדברי בית שמאי. הלכה היא שאסור לעלות בשר וגבינה על שולחן אחד, גזרה שמה יעלה הבשר עם הגבינה וכלי רותח שהוא דרך בישול, והרי התורה אסרה לבשל בשר בחלב, שנאמר לא תבשל גדי בחלב עמו. פסוק זה נאמר בתורה שלוש פעמים, ודרשו חכמים אחד לאיסור בישול, אחד לאיסור אכילה ואחד לאיסור הנאה. במה דברים אמורים? בבשר בהמה, אבל בשר עוף בחלב אינו נאסר מן התורה אלא מדברי חכמים. ומכאן סוברים בית שמאי שאף על פי שאסור לאכול בשר עוף בחלב, מכל מקום מועיל ואיסור אינו אלא מדברי חכמים, אין לגזור על העלאת בשר עוף עם גבינה על השולחן. ובית הלל אומרים אינו עולה ואינו נאכל, אף בשר עוף אסור לעלות עם הגבינה על השולחן משום אותה גזירה, ושומרים שלדעת בית הלל גזרו בבשר עוף וגבינה שמה יבוא לאוכלם יחד. תורמין זיתים על שמן וענבים על יין, כדברי בית שמאי. מי שיש לו זיתים ושמן שחייב להפריש מהן תרומה, או ענבים ויין, יכול הוא לדעת בית שמאי לתרום מן הזיתים גם על השמן, או מן הענבים גם על היין. ובית הלל אומרים אין תורמין אלא מן הזיתים על הזיתים, ומן השמן על השמן. שכתוב
כן? ומן השמן על השמן, וכן בענבים ויין, שכתוב ונחשב לכם תרומתכם כדגן מן הגורן, ומכאן למדו שאין תורמין אלא מן הגמור על הגמור, ולא ממה שאינו גמור על הגמור. ברם במסכת תרומות שנויה הלכה זו בנוסח אחר, שלא נחלקו בית שמי ובית הלל אלא בדיעבד, אבל לכתחילה כל מותים מודים שאין תורמים זיתים על שמן או ענבים על יין, ומפרשים, המפרשים מיישבים את הסתירה בדרכים שונות, ומבארים גם את משנתנו כפי נוסח המשנה בתרומות, שהלשון תורמין לאו דווקא הוא, והמחלוקת היא בדיעבד. הזורע ארבע אמות שבכרם, הבא לזרוע בצד הכרם צריכו להרחיק מן הזרע, את הזרע מן הכרם ארבע אמות, והוא שיעור עבודת הכרם. ואם לא הרחיק וזרע בתוך ארבע אמות סמוך לכרם, בית שמאי אומרים, קידש שורה אחת, הזרע קידש, כלומר אסור בהנאה משום כליים, שורה אחת מן הכרם הסמוכה לזרעים, שנאמר, לא תזרע כרמך כליים, פן תקדש המלאה, הזרע אשר תזרע ותבועת הכרם. כלומר, שתבועת הכרם מתקדשת עם הזרעים, ויש לשרוף כל מה שנתקדש. והשאר מותר, וסוברים בית שמאי שתבועת הכרם משמעה השורה האחת של הכרם, שאף שורה אחת של גפנים נקראת כרם. בית הלל אומרים קידש שתי שורות, שלדעת בית הלל פחות משתי שורות גפנים, לא נקרא כרם. וכיוון שאמרה התורה תבועת הכרם, הרי משמעה שתי שורות של כרם. המאיסה קמח ששמים במים רותחים, בית שמאי פוטרין מן החלה, שכל הנאפה דרך בישול פטור מן החלה. ובית הלל מחייבין בחלה, מדבילין בחרדלית, כדברי בית שמאי, חרדלית הוא זרם של מי גשמים היורדים מן ההר, וסוברים בית שמאי שמדבילין בחרדלית, כגון כלים טמאים, אף על פי שאין במקום התבילה 40 סאה, הועיל ויש בכולה מתחילתה ועד סופה 40 סאה, ובית הלל אומרים אין מדבילין בחרדלית, שאין מי גשמים מטהרים כשהם זורמים, אלא כשהם מכונסים ועומדים במקום אחד בשיעור 40 סאה. גר שנתגייר ערבי פסחים, כלומר שמל וטבל לשם גירות בערב חג הפסח, היינו ביום י"ד בניסן, בית שמאי אומרים טובל פעם נוספת מדברי סופרים לאכילת קדשים, ואוכל את פסחו לערב, ואוכל בערב מקורבן הפסח. ובית הלל אומרים הפורש מן העולה כפורש מן הקבר, גר הפורש מעולתו כאילו נגע באמת, כלומר שהוא תמה שבעה ימים וטעון הזעה מימי אפר הפרה ביום השלישי וביום השביעי שלאחר מילתו ותבילתו לגירות, ילקח אסור לו לאכול מן הפסח לערב. בגמרא בפסחים מבואר שלא נחלקו בית שמאי ובית הלל אלא בערל גוי שמל ביום י"ד בניסן, שבית הלל גוזרים בו שמא יתאמה למת בשנה הבאה בערב פסח, ויאמר כשם שהשתקה טבלתי ואכלתי בערב מקורבן הפסח, כך אעשה גם השנה שאתבול ואוכל מפסחי, ולא ידע שבשנה שעברה היה גוי עד לערב פסח, ואין גוי מקבל טומאה, אבל עכשיו ישראל הוא והוא מקבל טומאה ואינו נתאר אלא אחרי שבעה ימים. לפיכך אמרו בית הלל שגם השנה טעון הזעה שלישי ושביעי, ובית שמאי סוברים שאין גוזרים משום טומאת מת בשנה הבאה, אבל ערל ישראל כגון שמתו אחיו מחמת מילה ונמנעו מלמולו, שמכל מקום הוא אסור בקורבן פסח שכתוב וכל ערל לא יאכל בו, אם הוא בא למול בערב פסח אף לבית הלל טובל ואוכל פסחו לערב. משנה ג', רבי ישמעאל אומר שלושה דברים מכולי בית שמאי ומחומרי בית הלל. קהלת אינה מטמא את הידיים, כדברי בית שמאי, ובית הלל אומרים מטמא את הידיים, מחטאת שעשו מצוותן, בית שמאי מטהרין, ובית הלל מטמאין, הקצח בית שמאי מטהרין, ובית הלל מטמאין, וכן למעשרות.
ביאור משנה ג. רבי ישמעאל אומר, שלושה דברים יש עוד להוסיף על אלו שנשנו בפרק ד', שהם מכולי בית שמי ומחומרי בית הלל, ואלו הם א', קהלת אינה מתמה את הידיים כדברי בית שמי, שכן חכמים גזרו על כתבי הקודש שיתמאו את הידיים הנוגעות בהם, ומבואר אתם בגמרא, לפי שהיו רגילים להצניע כיכרות של תרומה אצל הספרים, מאחר ששניהם קודש, והיו עכברים באים ומפסידים את הספרים. לפיכך גזרו שיהיו הספרים דהיינו תורה, נביאים וכתובים, פוסלים את התומעה, את התרומה במגעם, וכן שיתמאו את הידיים הנוגעות בהם, שיהיו תמאות לתרומה. וסוברים בית שמי שספר קהלת אינו בכלל כתבי הקודש, ולכן אינו מתמא את הידיים שגזירת חכמים לא חלה עליו, ובית הלל אומרים מתמא את הידיים, שלדעת בית הלל ספר קהלת בכלל כתבי הקודש הוא, מי חטאת, מי אפר פרה אדומה שעשו מצוותן, שהיזו אותם על התמה ותיהר בהם. אם נטפו אחר כך מגופו ונגעו באדם או בכלים, בית שמיים מתארין אותם, שאומנם קודם שעשו מצוותן הדין הוא, שהנוגע במי חטאת שלא לצורך הזעה, הרי הוא תמה, שנאמר, והנוגע במי הנידה יטמע עד הערב. ואם היה בהם כדי הזעה, מתמאים אף במסע. הם מטמאים בגדים, אבל לאחר שעשו מצוותן, סוברים בית שמי שאינם מטמאים כלל, ובית הלל מטמאים, שאף לאחר שעשו מצוותן, המים מטמאים. הקצח, מין כמון שנותנים אותו בתוך הלחם, בית שמי מטהרים שאינו מקבל טומאה, לפי שאינו חשוב אוכל, ובית הלל מטמאים שאול ורגילים לתת אותו בלחם, או באוכלים אחרים, הרי הוא חשוב אוכל, הוא מקבל טומאה. וכן למעשרות, כשם שנחלקו בית שמי ובית הלל לעניין טומאה, כך נחלקו למעשרות, שבית שמי פותרים את הקצח ממעשרות, לפי שאינו נחשב אוכל, ובית הלל מחייבים במעשרות. משנה ד' רבי אליעזר אומר, שני דברים מכולי בית שמי ומחומרי בית הלל, דם יולדת שלא טבלה, בית שמי אומרים כרוקה וכמימי רגליה, בית הלל אומרים מתמא לך ויבש, ומודים ביולדת בזוב שהוא מתמא לך ויבש. ביאור משנה ד', רבי אליעזר אומר, ויש גורסים רבי אלעזר, אומר, שני דברים, יש עוד להוסיף על אלה שנשנו בפרק ד' שהם מכולי בית שמי ומחומרי בית הלל. אחד מהם שנוי במשנתנו, ואחד במשנה הבאה, דם יולדת שלא טבלה, לאחר שבעה ימי טומאה לזכר, או לאחר 14 ימי טומאה לנקבה, כלומר שיצאה מזמן טומאת לידה ונכנסה לזמן דם טהרה, אלא שלא טבלה עדיין, בית שמאי אומרים, אף על פי שלא טבלה, מכל מקום יצא דמה מכלל טומאת נידה, ואינו מטמא אלא כרוקה וכמימי רגליה, כלומר שמטמא כשהוא לח, ואינו מטמא כשהוא יבש. בית הלל אומרים מטמא לך ויבש, כל זמן שלא טבלה נחשב אדם אף בימי טהרה כדם נידה, והוא מטמא בין כשהוא לך בין כשהוא יבש. ומודים ביולדת בזוב, אם בשעת לידתה הייתה זווה שלאחר ימי טומאת הלידה, לאחר שבעה לזכר או שבועיים לנקבה, חייבת היא לספור שבעה ימים נקיים מדם כדי להיטהר מזיוותה, כל זמן שלא ספרה, דמה דם זיווה הוא, ואף בית שמי מודים, שהוא מטמא לך ויבש, אפילו בתוך ימי טהרה, כדין כל דם נידה וזווה, ברמאים ספרה שבעה ימים נקיים, לאחר זמן טומאת הלידה ולא טבלה, נחלקו בית שמי ובית הלל כמו ברשע. משנה ה', ארבעה אחים, שניים מהם נשואים, שתי אחיות.
מתו הנשואים לאחיות, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות. ואם קדמו וכנסו יוציאו, רבי אליעזר אומר משום בית שמאי יקיימו, ותילל אומרים יוציאו. ביאור משנה ה', ארבעה אחים, שניים מהם נשואים, שתי אחיות, והוא הדין, אישה וביתה וכיוצא בזה. מתו הנשואים לאחיות ולא בנים ונפלו לייבום לפני שני האחים האחרים, הרי אלו חולצות ולא מתייבמות, לפי ששתיהן זקוקות לכל אחד מהאחים. והבא לייבם אחת מהן, הרי הוא פוגע באחות זקוקתו, שהיא כאחות אישה האסורה משום גילוי עריות. נלקח שתיהן חולצות ולא מתייבמות. ואם קדמו וכנסו, שכל אחת מן האחים ייבם אחת מן האחיות, יוציאו אותן בגט. רבי אליעזר אומר, משום בית שמאי יקיימו, כיוון שקדמו וכנסו, יקיים כל אחד את ייבמתו בדיעבד, ואינו צריך לגרשה, ובית הלל אומרים, יוציאו אותן, כפי שנתייבמו להם באיסור. בברייתא בגמרא, חולק אבא שאול על רבי אליעזר, וסובר שבית שמאי אומרים, יוציאו, ובית הלל אומרים, יקיימו. כלומר שלדעתו בית הלל מקילים כאן, ואין זה מקולי בית שמאי ומחומרי בית הלל. משנה וב, עקביה בן מהלהל העיד ארבעה דברים. אמרו לו עקביה, חזור בך בארבעה דברים שהיית אומר, ונעשך אב בית דין לישראל. אמר להם, מוטב לי להיקרא שותה כל ימי, ולא לעשות שעה אחת רשע לפני המקום, שלא יהיו אומרים בשביל שררה חזר בו. הוא היה מטמא שיער הפקודה ודם הירוק וחכמים מטהרים. הוא היה מתיר שיער בחור בעל מום שנשר והניחו בחלון, ואחר כך שחתו וחכמים אוסרים. הוא היה אומר, אין משקין לא את הגיורת ולא את שפחה משוחרת, וחכמים אומרים משקין. אמרו לו, מעשה בחרקמית, שפחה משוחרת שהייתה בירושלים והשקוע שמעיה והבטליון. אמר להם, דוגמה השקוע, ונידוהו. הוא מת בנידויו, וסקלו בדין את ארונו. אמר רבי יהודה, חס ושלום שעקביה נתנדה, שאין עזרה ננעלת בפני כל אדם מישראל בחוכמה וביראת חטא, כעקביה בן מהלהל. ואת מי נידו? אליעזר בן חנוך, שפקפק בתארת ידיים, וכשמת שלחו בדין והניחו אבן על ארונו. מלמד שכל המתנדה עומד בנידויו, סוקלין את ארונו. ביאור משנה וב, עקביה בן מהלהל. מהלהל העיד ארבעה דברים. אמרו לו חכמים, עקביה, חזור בך בארבעה דברים שהיית אומר נגד דעת הרבים, ונעשך אב בית דין לישראל, משנה לנשיא של הסנהדרין. בראש הסנהדרין עמדו שניים, נשיא ושני לו אב בית דין. אמר להן עקביה לחכמים, מוטב לי להיקרא שותה כל ימי, שוויתרתי על שררה חשובה זו, ולא לעשות שעה אחת רשע לפני המקום, שלא יהיו אומרים הבריות בשביל שררה חזר בו, ויהיה בזה חילול השם. יש מפרשים שעקביה אמר לחכמים שני דברים, שאינו רוצה להיות רשע לפני השם, ולחזור בו בדברים שקיבל מפי רבותיו, שלדעתו היו הרוב. ובית, אפילו אם היה חושב שמותר לו לחזור בו ולא יהיה רשע לפני השם, שהוא בוחן לבבות, אף על פי כן לא היה רוצה להתמנות לאב בית דין שלא יאמרו בשביל שררה חזר בו. ואלו הם ארבעת הדברים. א', הוא עקביה בן מהלהל. היה מטמא שיער הפקודה, משנה במסכת נגעים, ושם מפורש, איזה הוא שיער פקודה. מי שהייתה בו בהרת נגע צרעת, הוא בא שיער לבן שהוא סימן תומה, הלכה הבהרת שנרפאה והניחה לשיער לבן במקומו וחזרה, כלומר שחזרה בהרת שנייה במקום הראשונה, והרי השיער הלבן בתוכה, שיער זה נקרא שיער הפקודה, כאילו הפקידה אותו הבהרת באור הבשר עד שתחזור. ולדעת עקביה בן מהלהל, סימן תומה הוא לבהרת שחזרה.
ואף על פי ששער לבן שקדם לה בערת אינו סימן טומאה, שכתוב היא הפכה שער לבן, שתהפוך אותו הבערת שער לבן, מכאן שאין שער לבן סימן לטומאה, אלא אם כן קדמה הבערת לשער הלבן. מכל מקום סובר עקבי הבן מעלהל בשער הפקודה שהוא מטמא, אף על פי שקדם לבערת, שהועיל והפך לבן בבערת הראשונה ונעשה סימן טומאה, הרי הוא סימן טומאה גם לבערת שחזרה, או הטעם הוא שהועיל והשער הלבן במקומו עומד, הרי רגליים לדבר שהבערת הראשונה לא נרפאה עדיין, והבערת שחזרה מחמת הראשונה בה, והרי כאילו לא הלכה כלל. ודם הירוק, הקביעה בין מהלהל מטמא דם הירוק, הוא משנה במסכת נידה, שאם אישה ראתה דם ירוק, כלומר צהוב כמראה האתרוג, הקביעה בין מהלהל סובר שדם נידה הוא. אלא שלקה צבעו, לפיכך האישה טמאה כמו בראותה דם אדום, וחכמים מתארים שיער פקודה ודם ירוק. שיער פקודה אינו מטמא לדעת חכמים, לפי שקדם ירוק. שקדם לבערת שחזרה, ואין שיער לבן סימן טומאה, אלא לאותה בערת שהפכתו לבן, ואילו הבערת שחזרה בערת אחרת היא, שלא הפכה שיער לבן, אלא שנשאר באותו מקום השיער הלבן מהבערת הראשונה, וזה אינו סימן טומאה לבערת השנייה. דם ירוק אינו מטמא שלדעת חכמים, אין מראה הירוק מראה של דם, ומכאן שאינו דם נידה, וטהור הוא. ג' הוא היה מתיר שיער בחור בעל מום שנשאר והניחו בחלון ואחר כך שחתו. משנה היא במסכת בחורות פרק ג' משנה ד', ולביאור הדברים יש להקדים דינים אחדים בעניין בחור בהמה טהורה. כתוב בתורה, כל הבחור אשר יוולד בבקרך ובצונך, הזכר תקדיש להשם אלוקיך, לא תעבוד בבכור שורך ולא תגוז בכור צונך, מכאן שהבכור קודש להשם, ואסור בעבודה ובגיזה ומצווה לתת את הבכור לכהנים, בין שהוא תם, בין שהוא בעל מום, אלא שבכור תם מקריבים על המזבח, והכהנים אוכלים את בשרו כבשר קדשים קלים, ואילו בכור בעל מום אין מקריבים לכהן, ויכול הכהן לשוחתו ולאוכלו בכל מקום בתורת חולין, וכן מותר לו למוכרו ולהנות מהורו ומצמרו שממון כהן הוא. ברם, כל זמן שהבכור חי, אף כשהוא בעל מום אסור לגזוז את שערו או צמרו, שכן מצווה לאכול את הבכור בין טעם ובין בעל מום תוך שנתו, ואם יתירו לו את הגיזה יש חשש שמא יעקבהו הכהן בשביל הגיזה ולא ישחטהו תוך שנתו, אבל לאחר שחיטתו בין טעם בין בעל מום מותר לכהנים להנות מהורו ומגיזתו, ואם עבר וגזז צמר מהבכור בחייו, הצמר אסור בהנאה. ואפילו שיער הנושר ממנו אסור בהנאה לדברי הכל. משנתנו עוסקת בשיער בחור בעל מום שנשר בחייו, והניח הכהן את השיער בחלון, היינו בחור שבכותל, כדי לשמור עליו, ואחר כך שחט את הבחור, שהקביע בן מהלל סובר כשם שהשחיטה מטרת את הבכור ואת הצמר שעליו, כך היא מטרת בענה גם את שערו שנשר בחייו, שהרי נשר מאליו ולא גזזו בידיים. וחכמים מוסרים שגזרו אף על השיער שנשר מבכור בעל מום בחייו, שמה ידחה את שחיטתו, כדי שאוכל לאסוף את הצמר שיהיה נושר ממנו בכל שעה, ויקשל גם בסור גיזה ועבודה, אבל הקביע סובר שאין גוזרים. הוא היה אומר, אין משקין המים המערים של סוטה לא את הגיורת ולא את שפחה המשוחרת. לדעת הקביעה בן מהלאל, אין תורת הסוטה נוהגת בגיורת ובשפחה כנענית ששוחררה, ואם קינה לבעלה ונסתרה עם איש אחר, אין משקים אותה המים המערים שנאמר בפרשת סוטה, דברת בני ישראל, ודרשו חכמים בני ישראל ולא גרים. ויש מפרשים לפי שכתוב, ייתן אדוני אותך לעלה ולשבועה בתוך עמך, אותך לעלה ולשבועה בתוך עמך, פרט לגיורת ומשוחרת שאינן בתוך אמן. וחכמים אומרים, משקין המים המערים אף את הגיורת ואת השפחה המשוחרת, שכל דיני הסוטה נוהגים בהן, כמו בשאר נשי ישראל, שנאמר, ואמרת אליהם, לרבות כל האמור בפרשה.
ומה אמור בפרשה, ושכב איש אותה, איש ששכיבתו אוסרתה, בעלה מקנלה ומשקה אותה. אמרו לו חכמים לעקביה, מעשה בחרקמית, כך שמה, או שנקרא כך על שם מקומה, שפחה משוחררת שהייתה בירושלים, והשקוע שמעיה והבטליון, והרי ראה לדברנו, אמר לן עקביה בן מענן, דוגמה השקוע גרים שכמותה השקוע, כלומר שמעיה והבטליון שהיו גרים, הם השקוע להראות בזה שחשובים הגרים כבני ישראל, אבל לא מן הדין עשו כך. פירוש אחר, דוגמה השקוע, לא השקוע מים המרים ממש, אלא השקוע מים אחרים ועשו כאילו משקים אותם מים המרים, כלומר שלא כתבו מגילת סוטה ומחקוע, אלא דברים אחרים כתבו ומחקום במים כדי להיים עליה שתודה בחטאה. ונידו וגזרו חכמים מנידוי, נטילו חרם על עקביה בן מהנהל, לפי שזלזל בכבודם של שמעיה ובטליון. ואף לפי הפירוש השני של דוגמה השקוע, יש כאן זלזול שחשד בהם שעשו שלא כדין, ונמצאו גורמים שתוציא לעז על המים המערערים לומר שאין בודקים, ומת בנידויו וסקלו בדין את ארונו. אמר רבי יהודה חס ושלום שהקביעה נתנדה שאין עזרה ננעלת בפני כל אדם ישראל בחוכמה, ובירת רט כעקביה בן מהלאל, שננעלה עזרה בערב פסח, והייתה מלאה מישראל, שבאו לשחוט פסחיהם, והם נכנסים בשלוש כיתות לעזרה, לא היה נמצא בכל העזרה אדם שהוא גדול בחוכמה, ובירת חט כעקביה בן מהלאל, ואין מנדים חכם גדול כמותו. ויש מפרשים שכוונת רבי יהודה היא שאין לחשוד בעקביה בן מהלאל של זיזל בכבוד חכמים. ואת מי נידו? אליעזר בן חנוך שפקפק בתארת ידיים, כלומר שזיזל בהלכה שאמרו חכמים שהידיים נטמעות מבלי שיתמע שער הגוף וחייבים לטהרן, וכשמת אליעזר בן חנוך שלחו בית דין והניחו אבן על ארונו לסימן שנתנדה, מלמד שכל המתנדה עומד בנידויו סוקלין את ארונו, כלומר מניחים אבן על ארונו להיכר שהיה בנידוי. משנה זין, בשעת מיטתו אמר לבנו בני, חזור בך בארבעה דברים שהייתי אומר. אמר לו, ולמה לא חזרת בך? אמר לו, אני שמעתי מפי המרובים, והם שמעו מפי המרובים. אני עמדתי בשמועתי, והם עמדו בשמועתן. אבל אתה שמעת מפי היחיד ומפי המרובים, מוטב להניח דברי היחיד ולאחוז בדברי המרובים. אמר להם, אבא, פקד עליי לחבריך. אמר לו, איני מפקד. אמר לו, שמה אילה מצאת בי. אמר לו, לב, מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. ביום משנה זין, בשעת מיטתו לפני מותו של עקביה בן מהלאל, אמר לבנו בני, חזור בך בארבעה דברים שהייתי אומר נגד דעת החכמים, כפי שהם מפורטים במשנה הקודמת, כלומר שיקבל את דעתם של החכמים. אמר לו בנו, ולמה לא חזרת בך אתה בעצמך? אמר לו, אביב, אני שמעתי מפי המרובים, והם שמעו מפי המרובים. קיבלתי את ההלכות הללו מפי הרוב, אלא שהחכמים אומרים שאף הם קיבלו את דעותיהם מפי הרוב, ולפיכך אני עמדתי בשמועתי ולא רציתי לחזור בי. והם עמדו בשמועתן ולא הסכימו לדברי. אבל אתה שמעת את ארבעת הדברים הללו מפי היחיד ממני, ומפי המרובים, מפי החכמים החולקים עליי. ואף על פי שאני אומר לך שגם אני קיבלתי דבריי מפי המרובים, בכל מקום מוטב לך להניח דברי היחיד ולאחוז בדברי המרובים, כפי שאתה שומע כיום. אמר לו בנו, אבא, פקד עליי לחבריך, צווה לחבריך עליי שיקרבוני. אמר לו, אביב, איני מפקד, לא אצווה עליך כלום. אמר לו בנו, שמה אילה מצאת בי, האם יש לך סיבה להאשימני במה שהוא שאין אתה רוצה לפקד עליי לחבריך? ויש גורסים שמה, אבלה מצאת בי. אמר לו אביב, לא מצאתי בך כל אילה או אבלה, אבל מעשיך יקרבוך ומעשיך ירחקוך. איני צריך לפקד עליך לחברי, שכן לפי מעשיך יקרבוך או ירחקוך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.